אולימפיאדת החורף מאז ומעולם סובלת מבעיה שיווקית. ככה זה כשבמקומות בהם השמש זורחת רוב ימות השנה, מתקשים להקל שספורט יכול להיות כל כך קר ומנוכר. ולכן, כדי לגשר על הפער, היו זקוקים המארגנים למישהו שידע לחבר בין השמיים הכחולים לשלג הלבן. אחד שהוא קר רוח ויחד עם זאת בעל מזג חם, או בשתי מילים, שון ווייט. Sorry, bro, no disrespect. I'm a huge fan. You don't fucking know me, man. Don't talk to me like you know me. What, you think I'm all chill because I snowboard and shit? One more word. I'll fuck you up like dynamite. שון ווייט הוא כנראה האיש הכי מגניב בעולם. קול כזה שלא מתרגש מכל נפילה קטנה. See, that wasn't really a mistake. I was just really hungry. for snow 27 שנים הוא נמצא על הפלנטה שלנו מקשים את יהודו בחיים האלה לעוף הכי גבוה שאפשר אחרי שהפך לעילוי על קרש הסקטבורד הוא לקח את הכישרון הגדול שלו לשלג ושם הפך ועדיין הופך לאגדה חיה Sean White is just amazing wow also perfect 100 the first time ever ווייט הוא הגולש היחיד בהיסטוריה שזכה לציון המושלם בהף פייפ חצי הצינור. What does it mean for you overall? Just means that I've been to X Games plenty of times, but I will forever remember this. הג'ינג'י הקריזמטי הוא מאותם אתלטים בודדים שלקחו ענף ספורט ושינו את חוקי המשחק שלו. Wow! That is why this dude is Sean White. ווייט מבצע תרגילים שאיש לא הצליח לפניו. כבר 10 שנים שהוא בלתי מנוצח, אבל כמו הגדולים ביותר, גם אותו, 5 טבעות קטנות מוציאות משיווי משקל. I... truly dislike it and I love it at the same time after my first olympics I didn't know what to do with myself literally you're just kind of like wow I did it it's one of those things you don't really realize how great it was until it's over it gives everything purpose לווייט שתי מדליות זהב אולימפיות כאשר ב-2010 בוונקובר הוא קבע סי אולימפי בלתי נשכח. שון ווייט, coming in hot. Uh-oh. Oh, added an extra spin. ולמרות השליטה האבסולוטית, לסוצ'י הוא מגיע עם לא מעט חששות. הראשונה, העובדה שיאלץ להתמודד בסלופ סטייל, ענף בו הוא פחות שולט, ואליו הוא לא מגיע כמועמד בלעדי לזהב. Which is basically a series of jumps in one run. And I got a little catching up to doing that. אבל הסיבה האמיתית לדאגה של ווייט, היא העובדה שגם בהף פייפ לא יהיה לו קל. Here's the big finish. Oh, no! הדור הצעיר מאיים עליו, והוא צעיר ממש. He's 14. His name's Ayumu. He's an amazingly talented Japanese snowboarder. Now, how did that happen? I don't know. היומו הירנו, תגלית יפנית בן 14, הוא האיום הגדול ביותר על שלטון היחיד של ווייט. How old are you now? I'm 26. So the kid is like half your age. Yeah, yeah. I know. So you should take him out. 13 שנים מפרידות בין השניים, ועד כמה שזה נשמע מדהים ובדיוני שילד יפני ביישן ינצח את האמריקאי המגניב, אז מסתבר שזוהי המציאות של הסנואובורד העולמי. כי מאז שנכנס שון ווייט לתמונה, נמחק מהמילון המושג בלתי אפשרי.